ערב שבת שלום, רחביה ונחלאות בירושלים. המקובל הגדול הצדיק האריזל היה מטייל עם תלמידיו על שפת הנהר אחרי סעודת ליל שבת, והיה עדיין אור יום. תתארו לעצמכם כמה מוקדם קיבל האריזל על עצמו את השבת. בטח תפילתו הייתה ארוכה ונעימה, וסעודת שבת שלו עם ניגונים מרגשים, ודברי תורה מעוררים את הנשמה. ואחרי כל זה עדיין טייל באור יום. התלמוד מספר שהעולם הזה קיים 6,000 שנה. אם חס וחלילה משיח לא יגיע עד שנת 6,000 בעוד 218 שנה, בטוח יבוא אז. אל דאגה, משיח מגיע עכשיו בעזרת השם. אחרי התקופה של 6,000 שנה, מגיע האלף השביעי, ימות המשיח, שנקרא יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. אנחנו לומדים בפרשת בהר על שנת השמיטה, כמו השנה הנוכחית. 6 שנים תזרע את ארצך, ובשנה השביעית שבת לשם. בעצם, 6 השנים של עבודה הם בדוגמת 6,000 שנה. ושנה השביעית היא בדוגמת האלף השביעי. כמו שמיטה, שאסור לעבוד את האדמה, הוא תקופה של מנוחת הנפש והתעלות רוחנית. כמו יום שבת ארוך מאוד. שימו לב, אם ניקח את האלף שנה ונסתכל עליו כמו יום רגיל, אז נחלק אותו לשני חצאים. חצי הראשון דומה ללילה, שהוא החצי הראשון של היממה, שהרי ביהדות היממה מתחילה בלילה שלפניכם. והחצי השני של האלף שנה הוא בדוגמת היום, שהוא החצי השני של היממה. אם האלף הראשון הוא משנה אחד עד שנת אלף, אז יום השישי הוא משנת 5001 עד שנת 6,000. הערב לילה הוא משנת 5001 עד שנת 5500, והבוקר יום הוא משנת 5501 עד שנת 6,000. עכשיו, אם נחלק את היום לחצי, אז כל חצי הוא 250 שנה, וחצות היום הוא שנת 5750, שזה רק לפני 32 שנה. עכשיו, מחצות היום ביום שישי כבר מרגישים את אווירת השבת קודש. לדוגמה, לא אומרים תחנון, הולכים למקווה לקראת השבת. וכמו שאמרנו בהתחלה, שהאריזל היה מקבל על עצמו את השבת מאוד מוקדם. זאת אומרת שאנחנו ממש עכשיו עומדים בפוטנציאל בתקופת ימות המשיח. זה מאוד מעודד שאנחנו כבר נמצאים באווירה של משיח. נעשה כל מה שבידינו להביא אותו. הלוואי שנזכה מיד ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. כל הפרטים על תהלוכת ל"ג בעומר בבית חב"ד רחביה ונחלאות, באתר שלנו, כאן. ובאנגלית, כאן. שיהיה לכולנו שבת שלום.